טוב, בוא נתחיל בשתי שאלות בסיסיות, יסודיות, שצריך לעמוד עליהן. אחד, שאלה ראשונה אחת, איך קוראים לחג הזה שאנחנו באים לקראתו? חג המצות או חג הפסח? חג האביב, נכון, יפה, אבל לכאורה. אבל בוא נגיד, כאילו, בין חג המצות או חג הפסח, איך הייתם קוראים לו? חג המצות, חג הפסח? טוב, אז בוא נהיה מדויקים, מה זה חג הפסח ומה זה חג המצות, זה שני חגים שונים, בסדר? לדוגמה, אם נפתח בפנחס, כן? בפרשת המוספים לבריאות, אם נפתח מהר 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 בפנחס, זה שיעור שיש לנו היום המון חומר לעשות אותו, אבל בוא נראה איזה, כן? אז, כן, בפרשת המוספים, בפנחס, אז אנחנו קוראים כך, פסוק תז בפרק כ"ח, ובחודש הראשון, ב-14 יום לחודש, פסח לאדוני, וב-15 יום לחודש הזה, חג שבעת ימים, מצות יאכל. כלומר, חג שבעת ימים, מצות יאכל, כן, מה זה החג הזה של חג שבעת ימים, מצות יאכל? זה חג המצות. או לדוגמה, אם אנחנו נדפדף אחורנית לפרשת המועדות באמור, אז באמור אנחנו קוראים גם כן בפסוק פרק כ"ג בספר ויקרא, בפסוק היי, כ"ג היי, בחודש הראשון ב-14 לחודש בין הארבעים, פסח לאדוני וב-15 יום לחודש הזה, חג המצות לאדוני שבעת ימים, מצות אוכלו. זאת אומרת, יש חג הפסח ויש חג המצות. חג הפסח הוא בי"ד, וחג המצות הוא בט"ו. מתי עם ישראל יצא ממצרים? בי"ד או בט"ו? בט"ו, נכון? איך אנחנו יודעים את זה? עוד מקום אחד, וזהו, ואז נחזור לפרשייה העיקרית. תסתכלו, נגיד, במסעי, פרשת מסעי. פרשת מסעי, בתחילת המסעות, בסוף ספר במדבר, אז כתוב בפרק למד ג', ספר במדבר פרק למד ג', בפסוק ג', ויסעו מרמסס בחודש הראשון, ב-15 יום לחודש הראשון, ממחרת הפסח יצאו בני ישראל ביד רמה לעיני כל מצרים. הנה כתוב, ממחרת הפסח, כלומר פסח היה בי"ד, וממחרת הפסח בט"ו והם יצאו ממצרים. אז יש לנו חג הפסח ויש לנו חג המצות. בסדר? ועכשיו אנחנו צריכים להתבונן עכשיו יותר לעומק בשני המושגים האלה. כדי להתבונן בשני המושגים האלה, אני רוצה לשאול את השאלה השנייה. והשאלה השנייה היא, למה אנחנו אוכלים מצות? מה התשובה למה אנחנו אוכלים מצות? כי עם ישראל אכלו מצות בחיפזון. נכון? תודה שנפלת בפח. עוד, לא, נבעתי, ראיתי את כולם שותקים, וזה, אמרתי, כולם מבינים, שאמא שכבר יודעים כבר, אתה יודע, פה, שאם אני שואל שאלה כזאת פשוטה, כנראה שהתשובה לא כזאת פשוטה, אבל לכאורה אתה צודק. לכאורה הייתי אומר שזה הסיפור שגם כתוב, מצות על שומה, נכון? אתה, זה תלמיד חכם הבחור, כן? הוא מקשיב בהגדה של פסח, מה כתוב בהגדה של פסח? מה כן, כל שלא אמר שלושה דברים על פסח לא יוצא דרב אותו, פסח מצא ובאל. מצות על שום מה? על שום ש... מה כתוב בהגדה? על שום שלא הספיק בצקם להחמיץ. הנה התשובה שלא הספיק בצקם להחמיץ, נכון? זה אפילו כתוב במפורש, בתורה הקדושה שלנו, בתורת השם. כתוב, אם תדפדפו אחורנית לספר שמועות, עכשיו אנחנו נפסיק לדפדף, כן? עכשיו אנחנו נהיה שם, בדף הזה. אז אנחנו קוראים... בפסוק פרק י"ב, פסוק, נתחיל מהצעקה הגדולה, פסוק למד, אחרי מכת בכורות, פסוק למד בפרק י"ב, ויקום פרעה לילה הוא וכל עבדה וכל מצרים, ותהי צעקה גדולה במצרים, כי אין בית אשר אין שם עד, ויקרא למשה ולאהרון לילה, ואומר קומו צאו מתוך עמי, גם אתם גם בני ישראל הלכו עבדו את אדוני כדברכם, גם צונכם גם בקרכם קחו כאשר דיברתם ולכו, וברכתם גם אותי, ותחזק מצרים על העם למהר לשלחה מן הארץ, כי אמרו כולנו מתים, וישא העם את בצקו טרם יחמץ, משארותם צרורות וסמלותם לשכמם, ובני ישראל עשו כדבר משה, וישלו ממצרים לזה וזה וזה, פסוק למד זין, וייסו בני ישראל מרמסי סוכות כ-600,000 רגלי הגברים לבד מיטה, וגם ערב רב עלה איתם, וצון ובקר מקנה כבד מאוד, ויופו את הבצק אשר הוציאו ממצרים מוגות מצות כי לא חמץ,
כי גורשו ממצרים ולכלו להתמאמה, וגם צדה לא עשו להם. הנה נאמר במפורש, כלומר מה קרה שם, בוא נזכר בסיטואציה, עם ישראל ידעו שהם עומדים לצאת ממצרים, הקדוש ברוך הוא ומשה אמרו להם, נכון, שהם עומדים לצאת ממצרים, הם התכוננו בבתים, תכף נדבר על קורבן פסח וכו', ומה הם תכננו לעשות בעצם? הם הכינו בצק, הם שמו בצק שהתפח, למה? כדי שהם יוכלו להכין להם לדרך, הם ידעו שהם הולכים לצאת החוצה, נכון? עכשיו הם לקחו את הזמן, אמרו אוקיי, ברגע שיגידו לנו, נאפשר לבצק לתפוח, נשים אותו בתנורים שלנו ונוציא חלות ויז'ניץ ונצא לדרך. בסדר? אבל מה קרה? ותמהר מצרים לגרשה מן הארץ, כלומר המצרים אמרו להם לא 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 לא, עופו מפה עכשיו, אתם לא נשארים פה עוד דקה, קדימה, לכו לכו לכו. הבצק לא הספיק לתפוח, שמו אותו שנייה אחת על הטבון, יצא להם מצות. בסדר? לא המצות האשכנזיות, נכון? ברור לכם, לא המצות האשכנזיות, אלא המצות התימניות, נכון? יצא להם מצות, וזהו, ויצאו ממצרים, כי לא הספיק בצקם להחמיץ. נכון? זה ההסבר, נכון? ולכן, צודק את האגדה, צודק את הגננת, וצודק אורי, נכון? כי לא הספיק בצקם להחמיץ. למה כל השאר פה היו הרבה יותר מאוססים, כן, אומר רואי, כן? בגלל שהציווי מראש היה לאכול תצליה. אופה! עכשיו, מה קורה בפרק? בוא נתחיל עכשיו מההתחלה. בא הקדוש ברוך הוא למשה, בפרק י"ב, פסוק א', ויאמר אדוני אל משה ולאהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. דברו אל כל הדת ישראל לאמור, בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איש שה לבית אבות, שה לבית. מתי הציווי הזה מתבצע? מתי הוא מתבצע? מתי תאריך? א' ניסן. או לפני ראש חודש, אם אנחנו מבינים כפשוטו את החודש הזה לכם ראש חודשים, זאת אומרת שיש בו הצבעה על החודש הזה, אבל גם אם לא נהיה עד כדי כך, נהיה יותר מינימליסטים אפילו, ונגיד אני לא בטוח שזה ראש חודש, אבל בוודאי לפני מה זה? לפני עשור לחודש, נכון? כי כתוב שהם צריכים לקחת בעשור לחודש, לפני י' בניסן, הציווי הזה בוודאי היה לפני י' בניסן, כנראה בראש חודש או לפני ראש חודש, בסדר? אבל הציווי הזה, עכשיו מה הציווי שלהם? לקחת צל לבית אבות, צל לבית, להיכנס לבית, לשים, לשחוט את הפסח, לשים את הדם על המזוזות, על הבתים אשר יאכלו, ואז אנחנו מגיעים לפסוק ח' ואכלו את הבשר בלילה הזה, צלי אש ומצות על מרורים יאכלו. אופה. מה זה המצות הזאת? מה זה המצות האלה? זה לא, האם המצות האלה זה כי לא הספיק בצקם להחמיץ? בוודאי שלא, הם יכלו להכין, הציווי הזה נאמר מראש. כמו שהם הכינו את הפסח, היה להם זמן לקחת הפסח, לקשור אותו מיוד בניסן, אז לא היה להם זמן להכין חלות כמו שצריך? היה להם זמן. כלומר, מה אנחנו רואים לגבי המצות האלה? שזה לכתחילה. וממילא מעטה אנחנו צריכים להגיד שיש לנו שני סוגי מצות. יש מצות. בדיעבד, ויש מצות לכתחילה. מצות הלכתחילה הן מצות י' כן? או לא, תכף נראה י' הן מצות קורבן הפסח, מצות קורבן הפסח, שאלה מצות לכתחילה, ויש את המצות שהן מצות בדיעבד. מה זה המצות בדיעבד? זה המצות שלא הספיק בצקם להחמיץ, שלו יצויר, שהמצרים היו אומרים לעם ישראל, תקשיבו, תשמעו, מכת בכורות לא כל כך נעימה לנו, היינו מאוד מאוד שמחים שתתארגנו על עצמכם בתוך כמה שעות או כמה ימים, כמה שתצטרכו, תעזבו אותנו. אם הם ככה היו אומרים לעם ישראל, אז לא היה את מצות הבדיעבד, אבל את מצות קורבן הפסח היו גם היו, כי עליהם נצטוונו מראש. בסדר? אז קודם כל ההבחנה הזאת היא כבר הבחנה חשובה ויסודית. כן? ולכן התשובה מעכשיו, אם אתם תלמידי חכמים, רואי, בליל הסדר, אם אבא שואל, למה אוכלים מצות? בסדר? אבא שלו למד איתי בשיעור, בישיבה, אז אתה אומר לו, אתה אומר לו, תלוי, תלוי איזה מצות, כן? ואז כבר הוא ידע שאתה כבר בייניש, אם אתה עונה תשובה, תלוי, אז כבר סימן שאתה בדרך הנכונה, נכון? תלוי, אם אתה מדבר על המצות שביחד עם קורבן הפסח, או אם אתה מדבר על המצות שיכלו אחר כך שלא הספיק בצקם להחמיץ. טוב, עכשיו אנחנו מתקדמים. אז השאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, באופן מאוד עמוק ויסודי, זה למה יש ציווי
לאכול מצות ביחד עם קורבן הפסח. אני מבין למה המצות השניות הם אכלו מצות, כי לא הספיק בצקם להחמיד, זה מה שהיה, זאת הייתה המציאות בדיעבד. אבל למה יש ציווי לכתחילה לאכול מצות? מה אתם אומרים? למה יש ציווי לכתחילה לאכול מצות? כמו כל קורבן תודה. אתה אומר. מה אמר? כל קורבן כן, כן, כן. טוב, בוא נגיד ככה. לא, אני חושב שהפירוש הזה בדיעבד הוא פירוש יפה, אבל כמו שיש מצות לכתחילה, יש גם פירוש לכתחילה. זאת אומרת, מה שאני רוצה להגיד, למפרע, כשאתה מבין ש... עוד מעט נדבר על זה, שהבתים שימשו כמעין מזבח, והקורבן היה מעין קורבן, קורבן הפסח מעין קורבן, ואכלו אותו כמעין אכילת מזבח, אז גם אתה לא יכול לאכול לחם, כי על המזבח אסור לעלות לחם. אני אומר, התשובה הזאת צריכה לאמר במורכבות יתר, כי עדיין לא היה את הציווי של קורבנות, וזה לא ממש קורבנות, ו... יש פה משהו שהוא סימבולי מאוד מאוד נכון, אבל אני חושב שאנחנו צריכים עוד להתחיל לפני כן. זאת אומרת, האם כשעם ישראל נאמר להם תאכלו מצות ביחד עם קורבן הפסח, האם נאמר להם תאכלו מצות כי זה קורבן וכתוב וכל סאו וכל דבר שלא תקטירו ממנו ישה להשם, ולכן אסור לאכול לחם? אני לא יודע. אפשר להגיד באופן פשוט יותר שזה זבח, שזאת ארוחה מלווה איתה, כאילו ירקות, מרור, כאילו, ולחם. למה לא לחם ועגבנייה? זה הקונספט. עוד מעט נגיע. עוד מעט נגיע לזה. אבל אני כבר רוצה לומר פה שיש פה נקודה מעניינת. זאת אומרת, נקודה מעניינת, יכול להיות שצריך להסתכל רגע באמת על המכלול, על חוויית האכילה שלהם שם. יש שם תפאורה שלמה באכילת קורבן פסח. מה כתוב שם? כתוב שם כך, בואו נקרא את הפסוקים, כן? פסוק ח', ואכלו את הבשר בלילה הזה, צלי אש ומצות, על מרורים יאכלו, אל תאכלו ממנו נע ובשל מבושל במים, כי אם צלי אש ראשו על קרה ועל קרבו, זה מאוד מזכיר קורבן, ואל תותירו ממנו עד בוקר, גם זה מזכיר קורבן, ונותר ממנו בבוקר באש תשרופו, וככה תאכלו אותו מותניכם חגורים נעליכם ורגליכם ומקלכם בידכם, ואכלתם אותו בחיפזון, פסח הוא לאדוני. טוב, כלומר, החוויית אכילה שם, של חוויית קורבן הפסח, לפחות קורבן פסח מצרים, אחר כך אפשר לדבר על פסח דורות, היא חוויה של אכילה בסוג של כוננות, בסוג של התכוננות, נכון? הם אוכלים אותו, נעליכם ברגלכם, אכלכם בידכם, ואכלתם אותו בחיפזון, כן? זה כמו שאתם, נגיד, כן, חיילים שלנו, עכשיו יהיו, עכשיו נמצאים בזיקים, ואומרים להם, תשמעו, כל רגע יזיקו אתכם פנימה, אז אתם יכולים לאכול עכשיו, אבל תאכלו בצורת אכילה של דקת קריאה. כלומר, תאכלו עם האפוד, ותאכלו עם הווסט, ותאכלו עם הזה, ותאכלו באופן כזה, שבשנייה אתם מורידים את זה, ורצים קדימה. אחד. שתיים, הם אוכלים את המצות ביחד עם מרורים. דרור אומר, מרור זה ירק, אבל עדיין אי אפשר להתעלם מהמילה מרור, וכמו שהזכיר הרב תמיר, המילה מרר מופיעה בעוד קונטקסט אחד בלבד, וזה, וימררו את חייהם. ומכאן מגיעה הצעה פרשנית מעניינת, שאומרת שהמצה, כמו שמופיע בספר דברים, כן? המצה היא סוג של לחם עוני. זאת אומרת, למה המצה היא סוג של לחם עוני? כי היא כמו מנת קרב. זאת אומרת, לוקח בזמן מאוד קצר להכין אותה. אפשר לקחת אותה איתי לדרך, זה לא לחם. אפשר לשים אותה בתוך שקית, זאת אומרת, זה... ואפשר להוסיף לזה, שכאן זה לא מופיע מתוך הפסוקים עצמם. אבל אם אתם רוצים, אפשר להיעזר גם בעולם המחקרי, שאומר שמצות היה לחם של עבדים. הוא היה לחם של עבדים. למה הוא היה לחם של עבדים? למה עבדים אכלו מצות? משלוש סיבות. סיבה ראשונה,
כי מאוד מאוד מהר להכין אותו, זה לא כמו לחם, זאת אומרת, שמים שנייה על הטבון, מוציאים ואוכלים. שתיים, זה לחם שנשאר, הוא לא מתקלקל תוך שנייה, אפשר להכין את זה ולאכול את זה. שוב, לא רק המצות שלנו, גם המצות התימנים, מצות שיכולות להחזיק מעמד הרבה יותר זמן. שלוש, כולנו יודעים מה קורה לנו בבטן, נכון? שאנחנו אוכלים מצה, כן? זאת אומרת, המצה היא סותמת, וזה לחם שהוא מסביע, ולכן המחקר אומר שבמצרים אכלו לחם עוני מצות, ואז אם זה נכון הדבר הזה, ממילא המרורים והמצות ביחד יוצרים אווירה סביב חוויית הקורבן, שהיא לא, כמו שדרור רצית לתאר את זה, כאדרבה, כאיזה סעודה מכובדת, אלא הפוך, כסעודה שהפסח, הקורבן מצד אחד מבטא, כן, את ה... את מה? את ה, את הלקראת היציאה לחופש, את הבן חורין, אבל מצד זה מונחחת בחוויה הזאת מאוד חזק, חוויית עדיין הזיכרון או התחושה או המצוקה או המתח או החרדה או הפחד שעם ישראל יושבים ובחוץ משתולל המשחית, והם יושבים בתוך המקומות שלהם, מותניהם חגורים ונעלם ברגליהם. זאת אומרת, החוויה היא חוויה של עוני, היא חוויה של הנחחת הטעם של השיעבוד, של המרור, של המצה. כלומר, במובן מסוים אפשר להגיד, מרור על שום מה, על שום שמררו את חייהם, מצות על שום מה, על שום שזה לחם עוני, כמו שאנחנו אומרים בתחילת הסעודה, הלחמן יד יחלה ותנה במצרים. ואנחנו אומרים, חזל אומרים את זה, נכון? הלחמן יד יחלה ותנה במצרים. כן, זה לחם עוני. זאת החוויה. עכשיו, אם הדבר הזה נכון, קורה פה משהו מאוד מאוד מעניין. למה? כי אם החוויה של המצה, של קורבן הפסח, היא חוויה של מרור ומצה, כלומר, חוויית עוני, יוצא שהחוויה של המצה, או התחושה, הטעם, נקרא לזה, של מצת הבדיעבד, היא איזה חוויה? של חירות. למה? כי החוויה שלא הספיק בצקם להחמיץ, מה זה החוויה הזאת? מה הסיטואציה, מה הקונטקסט, שהמצרים אומרים להם, תלכו מפה, רק תצאו מפה. זאת אומרת, כאילו מגרשים אותם מהארץ, מפני שהם לא יכולים לשאת אותם. כלומר, האם המצה היא לחם עוני, או לחם חירות? בזוהר הקדוש קוראים לזה לחם חירות, ובמקומות אחרים קוראים לזה לחם עוני, והמהר"ל עושה שמיניות באוויר כדי להסביר למה לחם העוני הוא לחם החירות, כי עניות היא החירות האמיתית וכו' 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 וכו'. אבל מה התשובה שאנחנו ניתן לשאלה אם מצות עם לחם עוני או לחם חירות? השאלה, איזה מצות? המצות של קורבן הפסח הם מצות של עוני, זה לחמה דאכלה ותנה במצרים, כמו עם המרורים. המצות של המשבר, והמצות שהם אוכלים כי לא הספיק בצקם להחמיץ, זה מצות של החוויה של יציאה לחירות. עכשיו אפשר להגיד אז יותר מזה. אפשר להגיד שגם ההבחנה הזאת בין מצת העוני למצת החירות, היא ההבחנה בין המצה שקשורה לקורבן פסח, לחג הקורבן, כן, חג הקורבן שלנו, כן, קורבן הפסח, שזו מצת העוני, שזו מצת י' ד', מול המצה שאוכלים לאורך השבעה ימים, שזה מצת החירות. כלומר, בעצם מה קרה פה? בי"ד, כשעם ישראל עוד יושבים בבתים שלהם, מה החוויה שלהם? זאת חוויה עדיין של עוני, זו חוויה של פחד, זו חוויה של מצוקה, של חרדה, נצא, לא נצא, זה יצליח, זה לא יצליח, המצרים יעשו לנו כך. תחשבו הם אחרי 210 שנות שיעבוד, או 400, כן, זאת אומרת כל אחד בחשבון שלו, אבל 210 שנות שיעבוד. ומתוך המציאות הזאת, הם עכשיו יושבים ואוכלים קורבן פסח, כן, כשמותניהם חגורים, והם אוכלים את המרור ואוכלים את המצה. ואז מה קורה? זה קורה בקורבן הפסח, בלילה. ואז מה קורה בתתוו? יוצאים לחירות. ואז מצת תתוו היא מצת החירות. החג המצות, המצות של חג המצות, לא של קורבן הפסח, זה מצות של יציאה לחופשי. זה מצות שבהם עם ישראל עכשיו יצא לחופשי, שהוא בחירות גדולה. זאת אומרת, זה מצת העוני וזה מצת החירות. כן? זה עדיין קצת
מתאים עם הפסח. שמה? הפרטים של ההלכות של הבשר, של הקורבן, ככה תמיד אני מכיר שאומרים, שזה כאילו דווקא הפוך, זה רחבוס. אתה לא משאיר עד הבוקר, אתה לא שובר, כאילו שזה כמו אכילת מלאכים, שנאכל על הסובה, הקורבן. כן, אז אני חושב שזאת הבחנה בין קורבן פסח של פסח מצרים לאולי לפסח דורות. כלומר, בפסח מצרים, האכילה של הקורבן בעיניי, קורבן הפסח, קודם כל, תראה, אני רוצה עכשיו לחזור לרב מומי. בסדר? לרב מומי ולמה שהוא אומר, מה שהוא אמר לכם בבוקר על המצות. למה אסור להקריב כל סור וכל דבש על המזבח? למה יש מצות רק על המזבח? למה לא חמץ? בלי מה? בלי עבודה שלך. בלי עבודה טכנולוגית, כאילו, בלי תוספת של האדם. כלומר, יש משהו שהוא מאוד מאוד מינימליסטי בחמץ, משהו שהוא יש בו במצה, משהו של עניות, של ענווה, נכון? של עוני. בסדר? של משהו שהוא מאוד מאוד, אם תרצו, בואו נביא לפה את רבי נתן, של רבי נחמן, תלמיד רבי נחמן, שהוא אומר משהו מאוד יפה, הוא אומר, תחשבו על זה שבלחם, יש ארבע יסודות. בלחם יש ארבע יסודות. יש יסוד האפר, זה הקמח, יסוד המים, זה המים, יסוד האש, זה התנור, ויסוד הרוח, מה זה? זה השמרים, זה היסוד התופח. כן? וממילא המצא זה לחם בלי איזה יסוד. למה אתם חייכים? כי אמר הרב מומי, אמר לכם את זה? כמו אבטאר. אז זהו, אז האמת שכבר לפני האבטר, עוד לפני האבטר, היו ארבע יסודות, היו ארבע יסודות, והלחם הוא בלי האפר, בלי הרוח, בלי הרוח, סליחה, המצה, כן? זאת אומרת, יש משהו בחמץ, כן? ואפשר לראות את זה גם לאורך התורה. בגלל זה בקורבן תודה אתה כן מביא חמץ. כי קורבן תודה עד רבה, אתה רוצה להביא את האושר שלך, אתה רוצה להודות עליו. מה? מה? החלות שלא עולה את המזבח. כן, אבל אתה מביא חמץ, לא עולה על המזבח אף פעם, לא להתבלבל. גם בשלמי עצרת לא עולה על המזבח. אבל אתה מביא חמץ, אבל לעומת זאת, המצה היא חוויה של עניות. וממילא אני רוצה להגיד דרור, שגם עם הבית, גם אם אני הולך עם הרב מומי, והבית הוא מזבח, ותכף נלך עם הרעיון הזה, אם הוא מזבח, החוויה היא חוויה של קורבן. חוויה של קורבן זה אסור להכניס חמץ לתוך הבית בגלל העניות, בגלל המינימליזם הזה. זאת אומרת, הוא מתחבר, קורבן פסח, דווקא חוויה של אני עכשיו נמצא בחוויית קורבן, כן? זו חוויה של עניות, זה לא חוויה של חירות, זה לא חוויה של עושר. אלא אם כן תגיד שהחוויה של קורבן, הדגש בו הוא על קורבן השלמים, ואז זה כן יותר. אבל בגלל זה אני רוצה להגיד שאני חושב שזה הבחנה יותר בין פסח דורות, יש בו יותר אופי של שלמים. פסח מצרים פחות יש לו את האופי הזה של שלמים. יש לו יותר חוויה אולי של חטאת, או חוויה של עמידה של לפני השם, באיזה עניות כזאת, באיזה פחד, באיזה, זה לא המקום. גם הם לא נמצאים, במתח, הם לא נמצאים בחוויה. כן, כשאני יושב היום בעושה קורבן פסח בירושלים, כשיש מקדש, ואני חוגג, זה חוויה אחת. אבל כשעם ישראל בפסח מצרים, מותניהם חגורים ונעליהם ברגלם, והם שומעים את המשחית עובר, ויש דם על המזבח, זו חוויה של... למה מצות נשארות אותה מצות? מה? מצות האחרות? זאת אומרת שהקורבן, שאתה אוכל בירושלים, הוא שונה לגמרי, מהקורבן שאוכלו במצרים, כן. גם מצות כבר עשו... תכף נזכיר את זה בהמשך, נזכיר את זה בהמשך. אבל, אם כרגע מקבלים את מה שאני רוצה לומר, זה אומר שיש הבחנה ברורה בין חג הפסח, שהוא חג שמבטא דווקא עדיין את המתח, את החרדה, את העניות, והמצות שלו הן מצות עוני, מול המצות שאוכלים בתתוו שהן מצת החירות, שאוכלים אותם שבעה ימים. בסדר? אלא מה? שמסתבר שהמציאות היא טיפה יותר מורכבת. למה המציאות היא טיפה יותר מורכבת? בגלל, תכף נדבר על הזמן החופף, אבל עוד לפני הזמן החופף, בואו נדבר קודם כל על... פרשת ראה, שהרב תמיר הזכיר את זה אתמול, אבל לא הייתם בעצם, בפרשת ראה, ששם מתואר קורבן פסח, תפתחו רגע שם, ושם אנחנו קוראים כך, קוראים פסוק מאוד מאוד מוזר. אולי נגיד לפני כן, נעשה הקדמה קצרה לפני כן. בעצם אני רוצה לומר,
שאת החוויה של היציאה מעבדות לחירות, היא מתרחשת מתי? בעצם? בתתוו, נכון? זאת אומרת, נגמר קורבן הפסח, כשהם יוצאים בעצם היום הזה, כן, ממחורת הפסח. בסדר, זו החוויה. אבל אנחנו יודעים היסטורית שזה לא היה מדויק. למה זה לא היה מדויק? כי אכן זה מה שקורה בתתוו, אבל מה קורה מיד אחר כך? מה קורה מיד אחר כך? פרו מתחרט, רודפים אחרי עם ישראל, הם מגיעים לסיטואציה שהם נמצאים לפני הים. בואו נדמיין את הסיטואציה הזאת שהם נמצאים לפני הים. הים לפניהם, המצרים מאחוריהם. איזו חוויה זאת? חוסר אונים, פחד. זה מחזיר אותם לאיזה סיטואציה? של העבדים, של קורבן פסח. ורק אחרי שביעי של פסח זה נגמר. נכון? זה מה שקרה עובדתית. זאת אומרת, היה איזה פיק ראשון, שבפיק הזה היה נראה, הנה יצאנו מעבדות לחירות, אבל הייתה נסיגה וחזרה אחורה, ניתת שביעי של פסח. עכשיו, לאור זה אני מציע לקרוא את פרשת ראה, כי שם קורה דבר מאוד מאוד מעניין. תסתכלו את תיאור קורבן הפסח בפרשת ראה, ואנחנו קוראים כך, פרק ט"ז, ספר דברים. שמור את חודש האביב ועשית פסח לאדוני אלוהיך, כי בחודש האביב הוצאך אדוני אלוהיך ממצרים לילה. וזה הפכת פסח לאדוני אלוהיך, צאן ובקר במקום אשר יבחר אדוני לשכן שמו שם. זה מעניין, הצאן ובקר, לא נדון בזה עכשיו. תקשיבו לפסוק הבא, ג' לא תאכל עליו חמץ, על מי? על קורבן פסח. שבעת ימים תאכל עליו מצות, לחם עוני, כי וחיפזון יצאת מארץ מצרים, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים, כל ימי חייך. מה? מה כתוב פה? שבעת ימים תאכל עליו, על מי? קורבן. מה קשה? קורבן הוא רק ביודלד. מה אומרים חז"ל? תכף נראה, אבל מה אומרים חז"ל? איך חז"ל פותרים את הבעיה? עליו זה לא על קורבן פסח, אלא זה על קורבן חגיגה, שלמי החג. למה? זה גם יכול לעלות מזה שכתוב צון ובקר, הרי פסח זה לא צון ובקר, זה רק צון. אז הכוונה פה לשלמי חגיגה וזה, אבל זה מאוד מוזר, כי כן מדובר על קורבן הפסח, לפחות ברמה הספרותית, שבעת ימים תאכל עליו. מה זה אומר? זה אומר בעצם, הרי אנחנו לא אוכלים את קורבן הפסח מעבר ל-י"ד. אז מה זה אומר, וגם איך מתוארות המצות האלה שאוכלים? מצות חירות או מצות עוני? לחם עוני, כי בחיפזון יצאת ממצרים, בחיפזון לאן הוא לוקח אותנו? אל תתבלבלו, החיפזון הוא לא יציאת מצרים. איפה המילה חיפזון הוזכרה? בקורבן פסח. אבל כתוב למען תזכור את... את יום צאתך, נכון, נכון. אבל המילה חיפזון קושרת אותנו לקורבן פסח. כלומר, מה קורה פה בעצם? בעצם הפסוקים האלה, ממה הם מתעלמים? מתתוו, מהיציאה. כאילו הם מושכים את קורבן פסח לאורך שבעה ימים. נכון? זה מה שעולה פה. יש לי עוד הוכחה. תראו את הפסוקים הבאים. כן? שבו חזק, אתם הולכים להיות באלם. למה? ולא יראה לך שאור בכל גבולך, אני ממשיך. לא תוכל לסבוח, פסוק ה', נעבור לפסוק ו'. כי אם אל המקום יבחר אדוני אלוהיך, לשכן שמו שם, תסבח את הפסח בערב, כבוא השמש, מועצתך ממצרים, בסדר, הנה, קורבן הפסח הוא מועצתך ממצרים, תקשיבו טוב לפסוק הבא, תחזיקו חזק, ובישלת ואכלת במקום אשר יבחר אדוני אלוהיך בו, את מה? ובישלת ואכלת, את מה? פסח. את קורבן הפסח, ופנית בבוקר, והלכת לאוהליך, גוואלד, מה זה הבוקר הזה? בוקר תתוו. איך מתואר פה בוקר תתוו לפי הפסוקים האלה? כהן גובר של קורבן הפסח. נכון? זאת אומרת, בישלתה ואכלתה, נגמר הפסח, קמים בבוקר תתוו, חוזרים הביתה. תתוו, יום יציאת מצרים, מקרא קודש, זה היום שבו יצאו עם ישראל מארץ מצרים. זה חג המצות. התורה מתעלמת פה מחג המצות, אין חג המצות. למה? כי אתה עדיין אוכל את לחם העוני שבעה ימים. לא השתכנעתם? תקראו את הפסוק הבא. אגב, עוד פעם, מה אומרים חז"ל? ופנית בבוקר, ובישלת, עוד פעם, הכוונה לקורבן חגיגה, ופנית בבוקר, הכוונה לתזיין, ליום אחרי. הם מבינים שאי אפשר להגיד את זה על תתוו, אבל לכאורה בפשט זה תתוו, כי זה נאמר על קורבן פסח. הלאה, אם לא השתכנעתם, תראו את הפסוק האחרון, פסוק ח'. ששת ימים תאכל מצות,
וביום השביעי עצרת לאדוני אלוהיך, לא תעשה מלאכה. מה זה ששת ימים תאכל מצות? כאילו שישה ימים שחותרים אל מה? אל העצרת, אל היום השביעי. עכשיו נכון שזה לא כתוב בשום מקום בפשט שהיום השביעי זה קריאת ים סוף, זה לא כתוב, רש"י עושה את החשבון, אבל הגיוני, כן, הרי בחג הסוכות אין לנו מקרא קודש בשביעי, יש לנו שמיני עצרת, זה חג בפני עצמו, למה פתאום פה יש לנו בחג המצות, בראשון מקרא קודש ובשביעי מקרא קודש, ברור שהשביעי מקרא קודש הוא מכוון אל, נראה לי הגיוני, שהוא מכוון אל קריאת ים סוף, רש"י גם אומר, זה חשבון וככה גם במסורת, נכון? זאת אומרת, השביעי של פסח זה קריאת ים סוף, נכון? אנחנו קוראים את קריאת ים סוף. אני אומר, אל תתבלבלו, זה לא כתוב במפורש בפשט, שבשביעי של פסח קריאת ים סוף, רש"י עושה את החשבון הזה, אבל זה מאוד הגיוני. כלומר, מה יוצא מפה שהפרשייה בספר דברים מתעלמת מ... תתוו, היא מתעלמת מתתוו, כלומר לפי הפרשייה הזאת כאילו אין תתוו, למה? כי בעצם מה היא אומרת באיזה נקודת מבט מסוימת, מה הסתבר לנו למחורת תתוו, כשעם ישראל יצאו ממצרים, מה הסתבר לנו? שעוד לא יצאנו, שלא קרה כלום, המצרים רודפים אחרינו, אנחנו הולכים להיכנס לעוד סיטואציה שהים לפנינו, המצרים מאחורינו, ומנקודת מבט כזו, במרכאות אני אומר, אין מה לחגוג בתתוו, או מנקודת מבט כזו, אין מה לעבור ממצאת העוני, למצאת החירות, ולכן צריך להמשיך לאכול את מצאת העוני, עד השביעי, ששת ימים תאכל מצות, שבעת ימים תאכל עליו, על קורבן הפסח, כאילו עליו, זה לא שקורבן הפסח ממשיך, זה כאילו להגיד, תמשיך את אכילת קורבן הפסח שבעה ימים. כלומר, יש פה התעלמות מוחלטת, פרשייה בדברים, מתעלמת מתתוו כמקרא קודש, מתעלמת כמתתוו, ומושכת את אכילת מצת העוני שבעה ימים. מעתה, מה אנחנו צריכים להגיד? מעתה אנחנו צריכים להגיד, שלמצת חג המצות יש טעם כפול. כן, יש טעם כפול, חשבתי פעם לעשות סטארט-אפ כזה, להוציא מצות ולכתוב הטעם הכפול של המצה, כן, מצה עם טעם כפול. אבל אני אצטרך להסביר את השיעור הזה כל פעם, וזה נראה לי, זה לא טוב, זה לא אצליח כל כך. אבל מה הסיפור? מה זה הטעם הכפול? למה אנחנו אוכלים מצות בי"ד עם קורבן הפסח? מה החוויה שלנו, חוויית רוני מצות, מרורים, וזו. מה החוויה שלנו של חג המצות, של אכילת המצות בחג המצות שבעת ימים? כפולה, גם מצת חירות, לפי מה שראינו לפני כן, לפי מה שראינו בספר שמות, לא הספיק בצקם להחמיד, זה כבר החירות, חג המצות, אבל גם בשבעה ימים האלה אנחנו מושכים איתנו גם את אכילת העוני. זו אכילה כפולה, זו אכילה שיש בה גם מהטעם הזה וגם מהטעם הזה. נגיד יותר מזה עכשיו. עכשיו אני מגיע לנקודת המעבר, שזה מאוד מאוד חזק. מה זה נקודת המעבר? בעצם תחשבו על זה, בואו נדבר רגע, מתי אנחנו אוכלים את קורבן הפסח? וזה קשור לנקודה מאוד משמעותית נוספת שצריך לומר, שהיא מתקשרת למימד הזמן, יצא לנו לדבר על זה במסגרת השיעור שלנו על בראשית. יצא לנו לדבר על זה שהזמן המקדשי הוא יום ולילה. הזמן של הגבולים זה לילה ויום. נכון? זאת אומרת, מתי מתחיל השבת? ביום שישי בערב. מתי מתחיל יום רביעי? ביום שלישי בצאת הכוכבים, נכון? הוא מתחיל כל בלילה, יום שלישי מתחיל בלילה, ואחר כך יום. הזמן במקדש הוא הפוך, הזמן במקדש יש יום ואחר כך לילה. כשכתוב ביום קורבנו יאכל, הכוונה ביום שהוא הוקרב, הקורבנות היום מוקרבים ביום, כלומר ביום שהוא הוקרב, ובלילה שאחריו. זה הזמן המקדשי, רצינו לטעון שזה הזמן שגם היה בששת ימי בראשית, שיטת הרשב"ם, ויהי ערב ויהי בוקר, אתם זוכרים. עכשיו, למה זה נפלא? כי באמת במקדש, היום מתחיל בבוקר, לא בלילה, נכון? מתי מתחיל העבודה, סדר העבודה של יום הכיפורים? מתחיל בעלות השחר. יום הכיפורים במקדש מתחיל בבוקר, לא בערב. בגבולין, מתי הוא מתחיל? בצום, בערב, נכון? כלומר, המקדש הוא יום ולילה, ולכן קורבן נאכל עד עלות השחר, או להרחיק את האדם עד חצות, אבל עד הבוקר, נכון? לא תותירו ממנו עד בוקר. עכשיו שימו לב, זה דבר מדהים. עם ישראל אוכלים את קורבן הפסח, מתי? מתי הם אוכלים אותו? בי"ד, נכון? אבל מתי הם אוכלים בעצם? הם מקריבים אותו בי"ד, אבל...
אבל מתי הם מקריבים אותו בין הארבעים, אבל מתי הם אוכלים אותו? בלילה. למה, אבל מה התאריך בלילה? לא. נכון? אבל לפי הזמן המקדשי בתאריך, י"ד. כי אמרנו יש יום והלילה שאחריו, ולכן הם אוכלים את זה. אז כשאני אוכל את מצת הפסח, מתי אני אוכל אותה? בלילה? נכון? עכשיו, כשאני אוכל את מצת שבעת הימים של חג המצות, שמתי יצרו בתתוו, נכון? אבל מתי מתחיל תתוו לפי הגבולין? בערב. אז כשאני אוכל את מצות לחם החירות, של מתי אני אוכל אותם? גם בלילה. זה אותו הלילה. כלומר, במילים אחרות, אם עכשיו, בעזרת השם, אני לא אנסה אתכם, אבל אם עכשיו אני דופק בדלת עוד שאלה, שאם אבא ישאל, לא רק מתי אוכלים מצות, שאלה שנייה, הוא ישאל, מה התאריך היום? מה התשובה הנכונה? תלוי! תלוי! מנקודת המבט של קורבן הפסח ואכילת מצת הפסח, עכשיו ליל הסדר הוא י"ד. מנקודת המבט של חג המצות, עכשיו ליל הסדר הוא ט"ו. כן, לא קשור, זה, ממש זה, זה עוד אחת מהדוגמאות שאנחנו פוגשים את שתי מערכות הזמנים הללו נפגשות, עכשיו, כן? או, מה זה זה, עכשיו אנחנו מגיעים, לא לבהלכה, באגדה אנחנו אוכלים, א', שתי זיתים, זה יכול להיות, אבל צריך לומר יותר מזה, באגדה זה מעניין, זה יוצא הפוך בליל הסדר, זאת אומרת, המצות הראשונות שאנחנו אוכלים אותם, כן, מצות המצווה, יש לנו, נכון, אנחנו אוכלים פעמיים מצות, נכון, יש לנו גם כורך, אבל יש לנו, בוא נדבר על, יש לנו מצה שאנחנו אוכלים אותה, מצת המצווה, שאנחנו מברכים על אכילת מצה, ויש לנו מצה שאנחנו אוכלים אפיקומן, בסוף, נכון? האפיקומן זה קורבן פסח, בעצם זה זכר לקורבן פסח. כלומר, מעניין שדווקא הסדר הוא הפוך, כן? אבל כאילו המצה הראשונה שאנחנו אוכלים, היא מצת חג המצות, והמצה של האפיקומן היא המצה שהיא מתקשרת לקורבן פסח. לולי דה מסטפינה, ואני מסטפינה, אבל לולי דה מסטפינה הייתי אומר שבמצת הברכה צריך להסב, ובמצת האפיקומן לא צריך להסב. למה לא צריך להסב במצת האפיקומן? כי היא לחם עוני, כי זה קשור לקורבן הפסח, זה קשור לאותו הלחם. כן? זאת אומרת, אנחנו בלי... כן, אז בסדר, אז אפשר, אמרתי, לולי דה מסטפינה. לא, אבל באופן סימבולי אני רוצה לבטא שהחוויה שלנו בליל הסדר צריכה להחזיק באכילת המצה שלנו את שני ההיבטים האלה, את שני הממדים האלה, את ממד העוני ואת ממד החירות, כי זה לילה שהוא גם מושך את קורבן הפסח, כי זה י"ד בלילה של מוצאי י"ד, כי י"ד לפי הזמן המקדשי זה יום ואחר כך לילה, ומצד שני הזמן הזה הוא גם תתוו של חג המצות, של אכילת החירות, שגם היא, כמו שאמרנו, יש בה את המורכבות של עוני וחירות גם יחד. שתי החוויות האלה נמצאות בליל הסדר. עכשיו אני אומר את זה כבורט, להגיד שחוויה הזאת מוצמדת לאפיקומן, והחוויה הזאת מוצמדת לאכילת המצה, לא חייבים, נגיד הרב מומי הציע הצעה אחרת, הרב מומי הציע שאנחנו אוכלים שני זיתים, נכון? אנחנו אוכלים הרי במצת, בברכת במצות, כן? המצה הראשונה שאנחנו אוכלים, אנחנו צריכים לאכול שני כזית. לא כזית אחד, אלא שני כזית. בדרך כלל, נכון? יצאת ידי חובה, זה כזית אחד. אז הרב מומי הציע, למה שני כזית? אולי רוצה להציע שאולי המצה שאנחנו אוכלים, שני זיתים שאנחנו אוכלים בברכת המצווה של המצה, היא כוללת את מצת חג המצות ואת מצת חג הפסח, בסדר? נכון. כן. נכון, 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 נכון. נכון, זה לגבי הכוסות, זה לגבי הכוסות. עכשיו, יש לנו ממש עוד דקות בודדות, אני רוצה לומר שיש קושייה טובה על כל המהלך הזה, בסדר? יש קושייה טובה, למרות שהוא עושה סדר מאוד ברור, אבל יש קושייה. ומה הקושייה? היא הוזכרה מקודם, שמה? בשמות י"ב. בדיוק, בשמות י"ב. זאת אומרת, עכשיו תראו, אם אנחנו רואים בשמות י"ב,
בעצם אנחנו קוראים כך, אנחנו קוראים על הציווי להקריב את קורבן הפסח, ואז אחרי שקוראים את לעשות את קורבן הפסח, כן? ויש תיאור, וככה אני קורא בפסוק י' א', פרק י' ב', פסוק י' א', וככה תאכלו אותו, מותניכם חגורים, נעליכם ברגליכם, מקלכם בידכם, ואכלתם אותו בחיבזון פסח הוא לאדוני, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והיכיתי כל בכור, חול בכור, בארץ מצרים, האדם עד בימיו, וכל יום מצרים עשה שפטים, אני אדוני, והיה אדם לכם להיות על הבתים אשר אתם שם, וראיתי את אדם ופסחתי עליכם ולא יבחם נגף למשחית בהקותי בארץ מצרים. על מה מדובר פה? על קורבן פסח ומה שמתרחש בלילה הזה. ואז אנחנו קוראים כך. והיה היום הזה לכם לזיכרון וחגותם אותו חג לאדוני לדורותיכם חוקת עולם תחוגו. איזה יום? לכאורה פסח, קורבן פסח. נכון? פסוק הבא. שבעת ימים מצות תאכלו אך ביום הראשון תשביתו שעור מבתיכם, כי כל חמץ ונכרתה הנפש היא מישראל, מיום הראשון עד יום השביעי. עוד לפני דברים, מה הבעיה בפסוק הזה לאור כל התיאוריה שאמרתי? שלכאורה אכילת מצות שבעת ימים, אכילת המצות שבעת ימים, היא מה? היא לדורות, אבל ממה היא נובעת אכילת מצות שבעת הימים? מהחיפזון, מזה שלא הספיק בצקם להחמיץ. אבל זה עדיין לא התרחש. כאילו, אני רציתי להבחין בין אכילת מצת קורבן פסח שהיא לכתחילה, לאכילת מצת שבעת ימים שהיא בדיעבד. אבל פה מה אנחנו רואים? שיש הציווי על אכילת המצה שבעת ימים, מופיע עוד לפני שלא הספיק בצקם להחמיץ. מיד אחרי הציווי על קורבן הפסח. נכון? זה שאלה טובה, לא? גם זה שמופיע כאילו שתי מצות בהקשרים שונים, כאילו בלי, כאילו במקרה. נפלא, נפלא, זה יהיה התשובה שאני רוצה להגיד. בסדר? זה יהיה התשובה שאני רוצה להגיד, אבל עוד שנייה, כן? אבל אין פה ציווי של אי אכילת חמץ בשבעה ימים. יש, יש גם, זה, כן, זה פרשייה מורכבת, תכף נראה. רק אני רוצה להגיד לכם שיוצא, אתם מסכימים? כן, בפסוק י' ת', אבל אתם מסכימים שבפסוק י' ד' כתוב והיה היום הזה לכם לזיכרון וחגותם אותו? לא, מצות הרב לא ברור, הם בהגדרה בשבעה ימים. הם בהגדרה בשבעה ימים, נכון? כי ברור שפסוק ת' ו' מדבר על חג המצות. כן, לא, אבל גם הוא מדבר על חג המצות, לא על קורבן פסח. סימנך שתראו, תזכרו את זה לתמיד, זה קל לזכור. פסוק י' ד' מדבר על י' ד', על יום י' ד', ופסוק ת' ו' מדבר על יום ת' ו'. בסדר, אחר כך תגידו שיש מקרה בעולם. כן, זה, אתם רואים, הכל מכוון, השם יתברך, כאילו הכל מכוון. אז ממילא, מה יוצא מפה? יוצא מפה שלכאורה יש ציווי על שבעת ימים אכילת המצה, גם לפני כן. אגב, מה שלא נעשה עכשיו כי הזמן שלנו נגמר, אם היינו מסתכלים על מפסוק ט"ו עד פסוק כ' על הציווי, היינו רואים שיש פעמיים ציווי על שבעת ימים. אני טוען שהציווי פעמיים על שבעת ימים הוא מתקשר לדברים, כלומר יש אכילת מצת שבעת ימים שקשורה לחג המצות, ויש אכילת מצה שבעת ימים שקשורה לפסח, לשבעת ימים תאכל עליו. בסדר? זאת אומרת, יש את שניהם, אז... מה ההבדל בין החגים? מה? אז מה ההבדל האמותי בין החגים? בעצם שבעה ימים שמצריך לאכול מצות. כי בחג הפסח זה רק שיעבוד. ובחג המצות יש לך גם שבעת ימים אכילת מצה, של עוני וגם אכילת מצה שבעת ימים של חירות. כעצם זה שיש ציווי מראש. עכשיו מה אני רוצה להגיד? מה הדבר הזה? כאילו מה הרעיון? ובאמת כמו שנאמר פה, רגע, השם יתברך לא ידע שזה מה שיקרה? כאילו ככה יצא במקרה שהוא מצווה עלינו לאכול מצות, כי זה לחם עוני, ואחר כך גם הם אוכלים מצות, כי לא הספיק בצקם לחמיץ. מה, כאילו מה הסיפור פה? מה ההשגחה האלוקית? מה העניין פה? הרב מומי הציע שגילה הרב מומי חזק פה בקטע היום בשיעור, היה סדר בוקר שלם על זה, הבנתי, התפרצתי לדלת פתוחה מאוד, כן? כאילו גילה רק למשה, אז ראי, אז עד עכשיו לא היה לכם שום חידוש בכל מה שאמרתי? אתם לא בדיוק אותו דבר. אוקיי, כן, הבנתי, כן, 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 אז מה אתה אומר, אייל? שגילה למשה שיהיה חיפזון, אבל אף אחד לא ידע. אז אני, אז, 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 אני, אני, אולי זה קשור למה שהוא אומר, אני רוצה לומר יותר מזה. אני רוצה לומר שיש פה, נשתמש ב,
בדימוי, נגיד כך, אני רוצה להגיד כך, בוא נגיד שאדם היה בקרבות בעזה, ולבש שם את ה... איך אני אנסח את זה? לא, אתם יודעים מה, הנה, משהו אחר, סליחה, לא צריך, הנה, דוגמה אמיתית. אחד מהחברים של בני היה בנובה. היה בנובה, ובדרך נס הוא ניצל. ממש ממש בדרך נס הוא ניצל, והצליח לחלץ ולברוח משם, והוא הגיע, אני יודע, לאיזשהו מקום שם, כאילו באיזושהי תחנה, ופתח את הטלפון, וראה שיש לו צו. כן, הוא עם הבן שלי נמצא כאילו באותה יחידה, והוא קיבל צו. ומי שם, מהמקום הזה, הוא נסע לצאלים, ולבש מדים, ועלה על המר, והגיע בחזרה עם המר. כן, המר זה כוונה כאילו רכב, כאילו נגמש או משהו כזה, כשהוא יושב שם למעלה עם מג, והגיע לאותו המקום ששם הוא היה לפני 6 שעות, כמי שנמלט על חייו. עכשיו הוא הגיע, כשהוא עם מדים ועם מג, והוא אמר, אני רוצה להגיד לך, כאילו אני מסתכל על החברים שלי, ככה הוא בא אלינו הביתה, ודיברתי איתו וזה, והוא אומר, אני מסתכל על החברים שלי שהיו בנובה, העובדה שאני, תוך כמה שעות, חזרתי לשם, והפעם לא בעמדה של קורבן, בעמדה של מי שצריך להימלט על חייו ועל נפשו, אלא כמי שבא לטבוע ולנקום את הדבר הזה, זה, אני אומר, החוויה שלי של נובה היא חוויה אחרת מכל החברים שלי. זאת אומרת, אני עברתי תיקון, זה לא שאני לא צריך לטפל בזה וכו' וכו', אבל אני במקום אחר לגמרי, אני עברתי תיקון, שתוך כמה שעות התחלפה החוויה שלי של אותו המקום שהייתי בו עכשיו, כשאני בא אליו, אני חוזר אליו אחרי כמה שעות ממקום אחר, זה, זה, זה שינה לי את כל החוויה הזאת. עכשיו, למה אני רוצה לומר את זה? כן? אני רוצה לומר שבמובן מסוים זה מה שהקדוש ברוך הוא עושה לעם ישראל עם המצות. המצות שהם אוכלים כמצות עוני, במשך 210 שנים, ואוכלים בקורבן פסח את המצות האלה, כעבור כמה שעות, המצות האלה עצמן הופכות להיות מצות חירות. עד כדי כך, שכשאני אשאל כעבור 2,000-3,000 שנה בשיעור, למה אוכלים מצות? אז יענו לי, כי לא אספיק בצקם להחמיץ. זו התודעה שחלחלה, זה הנרטיב שבסופו של דבר עם ישראל זוכר את המצות. זה להפוך את חוויית העוני לחוויה של חירות. אם הם היו אוכלים כשיצאו ממצרים, היו אוכלים קוויאר וסטייקים, עדיין זה היה חור שחור, המצה הייתה חור שחור. כל פעם שהיינו נזכרים במצה, זה היה חור שחור. אבל המצה עצמה עברה איזה תהליך של טרנספורמציה. החוויה של עם ישראל עברה חוויה כזאת, שהם אכלו את המצה הזאת עכשיו, ועל ידם היה לחם בצק. מה היה להם בבית שהם היו ב-י"ד? היה להם מצות, שהם הכינו כי הם צובו להכין מצות, אבל על ידם היה סיר עם בצק שהיה אמור לטפוח כדי ממנו, היה אפשר להכין לחם כי הם יוצאים לחופשי. והנה פתאום הם יוצאים לחופשי, והם ממשיכים לאכול מצות. כאילו, מה קרה פה? המצה הזאת, היא הפכה להיות לחם החירות. עוד דבר שזה בא לידי ביטוי, עברתי את זה באחד משיעורי הפשט, ההתעקשות, זה אותה המגמה, ההתעקשות, של הקדוש ברוך הוא בציווי, לקחת משכנתה או מגרד ביתה כלי כסף או כלי זהב וסמלות. נו, זה מה שעם ישראל צריכים, את הסמלות ואת התכשיטים של המצרים? לא. אבל החוויה האחרונה של שפחה יהודיה אצל המצרית, היא לא שהייתה צריכה לשטוף לה את הרגליים או לשטוף לה את הבית, אלא החוויה האחרונה שהמצרית הזאת לוקחת אותה לארון הבגדים שלה ואומרת לה, תבחרי, מה שאת רוצה תקחי. זו החוויה שנחרטה לעם ישראל, או שנקבעה
לעם ישראל. וגם המצה עצמה הופכת להיות דווקא זה, ולכן אני רוצה להגיד שעוד לפני שזה קרה, המצות הונחו על השולחן כמה שיבטא את המעבר מעבדות לחירות, כמה שיבטא את הטרנספורמציה הזאת. ולכן כבר ברמת הציווי על קורבן הפסח, משה לא מבין. כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, שבעת ימים תאכל מצות, אז משה אומר, אוקיי, בסדר, כאילו, לא כל כך מבין למה המצה הזאת שמסמלת את העוני, שבעה ימים בסדר, לאכול את זה עם קורבן הפסח אני מבין, אבל לאכול את זה שבעה ימים, אני לא מבין. הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה עוד תבין. ופתאום המצה הזאת מקבלת את הפשר שלה לאור לא הספיק מצקם להחמיץ. היא נגאלת, היא הופכת להיות איזושהי תנועה כזאת, וזה מתחולל דווקא במעבר הזה, המורכב הזה, כאילו מהמצה הזאת למצה הזאת. וזו התנועה בעצם של הדבר הזה. מה זה אומר לגבינו? זה אומר שבמצה שלנו אנחנו צריכים בעצמנו בחג הפסח ובחג המצות, לעבור את הטרנספורמציה הזאת, ובעצם אם תחשבו על זה, בעצם זו התנועה המשמעותית של ליל הסדר, מתחיל בגנות ומסיים בשבח. אנחנו עוברים את המסע הזה ממצת העוני למצת השעבוד. הדבר הזה לכשעצמו הופך להיות ממצת העוני והשעבוד למצת החירות. זה עצמו מסע שאנחנו עוברים אותו בליל הסדר, זה עצמו שאנחנו עושים אותו, שאנחנו מתחילים בהלך מן יד יחלה ותנה במצרים, ועוד שנייה אנחנו רק מגביעים את זה, ואחר כך אנחנו אוכלים אותה בהסבה כמצה שלא הספיק בצקם להחמיץ ושל יציאה מעבדות לחירות. עד כאן.